סופרמן. סתיוי, בריצה מטורפת. סתיוי במרוץ מטורף במדרון, היא מתנגדת לי! שימו לב, גדר תיל הזה. יופי! יופי! סיבוב! 360 מעלות! מטורף התרגיל הזה היה, פשוט מטורף. אני התאובבתי! יו, בנה. זה היה תרגיל מטורף, עשית? אני התאובבתי בזה. מה, זה היה אחד... קראת הגדר, כמעט התרסקתי. כן, כמעט סורגים, שימו לב. אימי, לא...